יוני! יאללה, ספי לסוף! יוני, לא לדבר! לעבוד, יוני, לעבוד! נשאל, נשאל עליו! נתקדם עם הרגליים! מה? איך זה הגיוני? תתגלגל, יוני, תתגלגל! הוא לא יכול לקום! יוני, אני מחליף אותך! הוא יקום לגרוס! מה אתה אומר על הקרב? איך אני יכול, אבא? מה אתה יכול להגיד לנו בכמה מילים?